על הצלעות בצדדים, ולאט לאט נחליק את האצבעות מטה ופנימה עד שנשקע עם האצבעות מתחת לעצמות, מתחת לצלעות. וממש ננסה לאחוז בצלעות. ולנשום אל הבטן. בלקיחת אוויר, הבטן כאילו דוחפת לנו את האצבעות החוצה, ובהוצאת אוויר, האצבעות שוקעות מטה. לצורך הרפיה של רצפת האגן, נניח את הידיים על הבטן התחתונה או על רצפת האגן, וננשום אל הידיים. לקחת אוויר אל הבטן התחתונה, או אל הידיים, ולהוציא אוויר לאט. כעת נשכב על העמות עם כדור מתחת לבטן, לנוע קדימה ואחורה. יכול להיות שבהתחלה קצת תכאב הבטן, אבל לאט לאט הבטן תוכל לשקוע יותר ויותר אל הכדור. כעת ננוע בתנועות סיבוביות על הכדור. ושוב ננוע קדימה ואחורה על הכדור. נסו להגדיל קצת את התנועה. כעת ננוח עם הידיים, נניח את הראש על הידיים ונניע את האגן מצד לצד. נשאר עם הכדור במרכז ורק לנשום אל הבטן. כשאני לוקחת אוויר, הבטן נלחצת אל הכדור. להטות את האגן מצד לצד. ניתן גם להניח מצח על הידיים במקום שהראש יהיה לכיוון אחד. בהצלחה!